הוא עושה לנו הצגה. אז רגע, אז יש פה אותו? מה, הפיך שלי? אין לך מות! אפשר אותו הביתה? וואי, אין לך מות! חבל, תבוא הביתה, יסדר לך. יאללה, אלה, אין שתי תיזהר גם איתו. הכל טוב ויפה. רגע. עד כאן. רגע, זוז, תן לי לצלם אותה. כן, נו. אתה מפריע. Just a minute, she don't take me picture. למה הוא מרחק? אל תחרבן עליי, אתה מה מבין? אין לנו מה לכבד אותו, אה? כן. חבר'ה, למישהו יש פה איזה משהו? תנגב, תייס? לא צריך. מה נראה לך? למה, הוא לקח לך את כל האצבעות? תראו. מה אחי, הכף יד שלהם בול כמו של בן אדם. מה זה, לא יודע, מה יהיה לו? המגע, המגע. נראה לו בננה? מה פתאום? מה פתאום? מי עכשיו? את רוצה להצלם עם החופים? גדול. תצלמי אותו. איזה חמודים הם? איזה חמוד, איזה עיניים יש לו. תעשי את זה שנייה את היד. אפשר לקחת אותו? הוא מחזיק לך את היד, תצא. אם אני תפס אותו יהיה אלים? יאללה. בואו נשנספיק כולם. בואו נצטלמת איתו? למה לא? תתקדמי לשם. בואו נצלם את חווה. בואו, מה? חווה, שיות אותנו עלייך. בן גה. זה האיש שלא אשתין עלייך מהעץ. איזה חסר. בן גה. חייך. אתה בשוק. איך אכלת אותה? תני פה קצת, ככה, על הפנים שלך. יאללה. שיצא לך פילים קצת, אתה אומר, אה? תומה. מהסף? הנה, הוא מביא לך עוד קצת. חבר? חבר? אני רוצה לצלם אותו. של מי המצלמה שלי? ככה, הקרחת, תוכל לצלם מהקרחת. רגע, רגע, טוב, טוב, כיוון על הרגע. רגע, רגע, תצלמו אותו ככה. תעשיתי אותו. לא רוצה? זה רגע. הוא נותן לך נשיקה. אה, קסר. קסר. You want banana? מי הבננה? תגידי לך בננה. גיבר בננה. עכשיו תגידי לו. תומה. איזה מתוק. אבל הוא הכי חוצפה, נו מה, לוקח והולך. הוא לא נותן לאחרים. כן. איך הוא מלטף אותה? מלפק אותה. אה, הלו. הבננה צ'אמה אצל רביד. בואי נעשה איתו סלפי עם הקוף. הנה עוד אחד שבא איזה... ואיקון, וואי, אבל לא רואים שזה לקס את הבננה. הוא באיקון. את מוכנה? חבית, תסתכל. סלפי. גדול. קסו. תן לה נישור גם. וואי, הייתי מנסקת אותו, את הקוף הזה. אתה מכוער. נראה לי איציק מפחד. איציק, יש תמונות עם קופים? כן. הם מחפשים צרות, אבל.
כן, הוא אמור... לא מחפשים... אקשן, אקשן. הם רוצים אקשן. הנה, את רואה, תראה, אני צילמתי אותה שוב. איפה היא כלי? אני שם. לא חייצו. אה, טוב, כמובן. תראי. צילמתי אותה שהוא אוכלת. אופה.